חלק בית, חלק בית. לא, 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 לא. בתקווה שלא יהיה גימל, יאללה, בוא נגמור עם יאללה. זה. יאללה. יאללה. רגע. מה אתה עושה? אני רושם את השעה שנדע כמה זמן זה לוקח. וואו, אתה מסודר. לא, אם הייתי מסודר, הייתי okay. עושה את זה לפני שהייתי שם. שואל אותנו קינג עודד. קיימתי יחסי מין עם חברה שלי, ואז בטעות לחצתי לה ציצי ויצא לה חלב, מה זה אומר? זה לא היה כבר? זה היה שאלה, הוא העתיק שאלה ממישהו אחר. אולי הוא נכנס בשתי שמות? קיצור, טוב, הלאה, הלאה. היא בהיריון או שזה לא חלב, אולי זה מוגלה. די, הלאה. אולי תומס... יש לה שם גידול. אתה יודע, גם יכול להיות סרטן השד שאתה לוחץ ויוצא נוזל. לא צוחקים על סרטן, הלאה. תומס הנרי הוא הקסלי. אם לפינוקיו מתארך הזרנוק בכל פעם שהוא משקר, מה יקרה לאחר שפינוקיו יגיד, הזרנוק שלי יגדל עכשיו? זו שאלה פילוסופית. אם אלוהים הוא כל יכול, האם הוא יכול ליצור זרנוק כל כך גדול שאפילו הוא לא יוכל להרים אותו? השאלה השנייה היא כפירה, אז נתעלם ממנה. השאלה הראשונה... מה ענית לי, חרדי עכשיו? שקט. אבא קרירה, בשבילי... אבא קרירה, אתה בשבילי השראה לחיים, אתה אדם חופשי שלוקח את החיים בקלות שלך, תומס. אתה בן אדם יותר מדי חופשי. יותר תודה מנה... תומס, השאלות שלך כן, פילוסופיות לעולה. ולפינוקיו מתארך האף, לא הזרנק, ירניק. זרניק. ירניק. הוא בובה, מוצר זרניק. הלאה. הוא לא בובה, הוא ילד אמיתי. נכון. רותם מופלטה. הוא תן בו קישוף. אתה יודע, אני אף פעם לא אכלתי מופלטה. גם אני אף פעם לא אכלתי. יש מישהו מרוקאי שיכול להזמין אותי בפעם הבאה שיש את ה... איך קוראים לזה? מימוניאדה. מימוניאדה? אתה מימוניאדה? אני רוצה לטעום. רותם מופלטה. אתה יודע, לנו יש משהו בשבועות, אצלנו עיראקים, אני עיראקי, אוכלים משהו מאוד דומה למופלטה בשבועות. פנקייק. לא. קוראים לזה קאהי. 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 רותם מופלטה. ואז אחרי שאתה אוכל הרבה, אתה הולך לשירותים ועושה קאהגה. אוי, אתה מגיל. די, די, תקרא. רותם מופלטה, לא ניתים לי על השאלה האחרונה שלי, אז אני חושב להתאבד, עומר היא המקסים. תודה, ואל תתאבד. אם היית שואל את השאלה שוב, אז אולי היינו עונים. אנחנו לא יכולים ככה לענות על כל השאלות, אנחנו קוראים כמות עצומה. וי בטא, סוטרה שווה דרשה, דיברנו בפרק הקודם על כמה סוטרה. אוקיי. בזרנוקיאדה 2, לא בזרנוקיאדה 3 א'. סוטרה שווה דרשה, זה לא נכון, זה לא נכון, זה... בוא לא ניכנס לזה. זה לא קשור למין ומיניות ולמוני מושונוב. סוטרות הן הדרשות של הבודה, כן, אבל כמה סוטרה זה לפני זה, ואצל ההינדים זה משמעות אחרת. זופ, זופ. לא חשוב, לא חשוב. זופ, זופר. שלום אבא קריר ועומר, שתי שאלות רציניות לי אליכם. אחד, עומר, מה הקטע של כל הצמידים ושרשראות? תראה למצלמה. אתה כביכול לטיפוס החכם, אבל זה מראה על פושטקיות. אני לא יודע, זה מראה על פושטקיות? אני חושב שהדברים שלי די מעודנים, לא? לפחות זה, אתה רואה? זה למשל, זה קניתי לא מזמן. זה נחש. תראה גם לי. זה כסף. אני אוהב כסף, אני לא אוהב זהב, לא הולך עם זהב. הוא זה... יהודי, הוא אוהב כסף. אמא שלך כסף. זה... בגלל זה אתה אוהב את שקט. שלי? העיניים שלו זה זירקוניות. זה זירקוניות. עכשיו, את זה, זה המתיסט, וזה גם כסף, אני אוהב כסף. עשו את זה במיוחד בשבילי בוורנסי. זה בזמן המיוחדת. אני פשוט לקחתי... הצבעתי על האבן הזאת, אמרתי, קחו את זה, צפו את זה בקטע. טוב, אוקיי, יאללה, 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 יאללה. יונתן הנגבי, חי, נועם, איזה ידע יש לך בפורנו, הוא מגיב על מה שאמרתי בפרק 2. איך אני יודע, גם אני משתתת באזורים הכחולים ברשת כמוך. ולשאלה על הפרק 3. כן. אבא קריר ועומר היקרים, באיזה גיל מומלץ לשכב לראשונה, ובאיזה תדירות בהמשך? האם יש המלצה שונה לבנים והמלצה שונה לבנות? ומה הגיל בו מותר מין אנלי? והאם מותר בכלל אנלי בין גבר לגבר? ביוש. באיזה... מהו הגיל שבו מותר להתחיל? מומלץ. מומלץ, אפשר? בגיל שאתה מרגיש בוגר. ו... וגם הבן או בת הזו. אם אתה לא בטוח, אל תעשה את זה. וגם זה... כן, זה... ובאיזה תדירות? מה? באיזה תדירות? שוב, מה שאתה מרגיש, זה לא... אין חוקים בזה כל כך, אבל פשוט אל תעשו את זה מוקדם מדי, ילדים, באמת, אל ת... מה הגיל בו מותר מין אנלי? לא יודע. 18. מותר. זה לא עניין שמותר ואסור. בני 5044, אבא קריר ואומר שלום, האם זה נורמלי שאני נדלק על המורה שלי?
כן. זה קרה להרבה מאיתנו. אני חושב שלי זה, היה לי איזה מורה ש... או שזה אולי מורה, כן? ניקוד. אולי זה מורה, זה גם... זה גם נורמלי. כן. פן סרווייב. אבא קריר, אתה הומו? כן, הלאה. לא? מה פתאום? אני אוהב בנות. כן, נגיד, מתי בפעם האחרונה היית עם אישה? זה לא קשור, אני רואה בחורה ואני נמשך אליה מינית. נראה לי... אני שכן, יש לך בבית דילדואים, איפה? איפה? אוי, רציתי למחוק את השאלה הזאת, שכחתי. לא, זה, אני מכחיש בתוקף. אני מקווה שאין פה, אני באמת, אני... הייתי צריך למחוק את התגובה הזאת. הלאה. איש אחר, אלן, אבא קריר ועומר, אבא קריר... תמצא לך שם יותר טוב. למה אתה תמיד לובש את אותן שלוש חולצות בסרטונים שלך? זה לא נכון, זה חולצה רביעית. פעם הבאה שאתה אוכל טירס, האם תוכל להראות לנו את הצועה שלך? לא, הלאה. בתור הוכחה שזה באמת הצועה שלך. הלאה. יובל בי, אבא קריר, הגענו לגיל התבגרות והילדים אצלנו עוד מעט יתחילו לעונן. ומה יקרה אם הם יהיו מאוהבים בי? ומי זה עומר? הוא משפחה שלך? אוקיי. נתחיל בשאלה השנייה. לא, אני לא משפחה שלו. הוא עיראקי בכלל, ואני... אני שמח שאני לא משפחה שלו. אני מברך על זה כל יום, שאני לא קשור אליו בשום צורה גנטית, רחוקה, מרוחקת, אפילו אני באמת. מהי שמשוני? תודה. מהי שמשוני? כן. עומר ואבא, ואבא קריר, שלום, גם לכם היו מין פיצונים כאלה על הזין שהייתם נערים? לא, לא, יש לך בעיה. אני לא זוכר. גש לרופא. גש לרופא, מהי שמשוני? אם כן... אולי כדאי שתיגש לרופא. גש לרופא. אגב, יש לו תמונה של דקסטר, ואני אוהב את זה. נחמד. דקסטר לא מהמעבדה, אלא מהמעבדה לזיהוי. לא, יש גם דקסטר, המעבדה של דקסטר. כן, אבל אף אחד לא אכפת מזה. אני מדבר על הדקסטר המגניב. אבל איך אתה יודע, איך הם ידעו לאיזה דקסטר התכוונת? כי יש שני דקסטר. אני חושב שהם כבר הבינו, הלאה. מה זה? דארק מלון. שלום, הלילה ישנתי בלי קרית וזה הרגיש לי מוזר, זה אומר שאני בהיריון? כן, מה נראה לך? הלאה. לא, לא, לא. Shadow Screen 080. למה לכל דבר כמעט אתה קורא חומי? באמת? מתי אמרת את זה? לא יודע, כל פעם שאני אומר חיה אני אומר חומי. כן? טוב. כי זה שם של חיית מחמד שעודן לי. יום אחד יהיה לי כלב לבן, פרוותי כזה. אתה צריך להיות חיית מחמד. שילטפו אותי. או תעשה משהו בחיים. ילטפו אותי והביאו לי נשנושים. כן. יונתן מסיקה. אבא קריר, תפסיק לעשות סרטונים עם עומר, הוא הומו והורס את כל ההומור שאין לך בסרטונים. אבל לפחות אתה מצחיק קצת ואפילו תצחק את הקצת הזה, הוא הורס. אוקיי, זה מלא... זה גם הייתי צריך למחוק. תן לי לענות על זה, כי זה מכוון אליי. פעם הבאה אני מוחק תגובות. מלא בסתירות ואוקסימורונים וזה. עכשיו, ומה שמפריע לי זה שאתה משתמש במילה הומו בתור כללה. הומו זה לא כללה. הומו זה לא כללה. זה לא כללה? בכלל לא כללה. אולי אני הומו. אני אמרתי אי פעם שאני לא הומו? איקוקומורי טיווי. למה יש לי זקפה גם שאני לא חרמן? ולמה אבא קריר לא עושה סרטונים רגילים של שאלות הצופים? לפעמים הגוף שלך עושה דברים שלא ממש קשורים למה שאתה באמת רוצה או לא. זה פשוט עניין של איזשהו גירוי פיזי, ככה יצר קדמון זה או אחר. זה קורה, זה ככה. בעיקר כשאתה צעיר, בעיקר כשאתה... ואני לא עושה, אני לא עושה שאלות הצופים. זה לא אומר שמשהו לא בסדר איתך. אולי יום אחד אני אעשה שאלות הצופים, אבל בינתיים... למה שירצו לשאול אותך משהו? עשיתי כבר הרבה פרקים. טוב, יאללה. דקל פרי, פעם ראיתי חגב וצרצר בתוך קונדום וחשבתי שהם עושים עסקת סמים, לא ידעתי מה לעשות. מה אתה היית עושה? מביא מצלמת וידאו, מצלם ליוטיוב ונותן להם חרבות קטנות כאלה. עכשיו, משחקי הקס, זה רץ טוב, זה משחקי הקס, חגב וצרצר. מה ההבדל בין חגב וצרצר בכלל? איך אתה מזהה? שירה ארבל, עומר, בוא לקמי. לקמי? קמי. קמי? מתי זה? בקיץ, נכון? בקמית. תסתום את הפה שלך כבר. שאלה אותי, לא אותך. אתה חייב תמיד להתערב בכל דבר. אני אשתדל לבוא. משתדל מאוד לבוא. אנונימי. שאלה לעומר, בת זוגתי גונחת מוזר, מה זה אומר? מה זה מוזר? מה זה מוזר? שקט. מוזר זה כינוי גנאי לשונה, לחריג,
אני חושב שאתה צריך לקבל אותה כמו שהיא, ולשמוח שהיא ייחודית. שאלה לאבא קריר, אחרי שאתה תרזה, אתה תמצא חברה או תמשיך להיות בודד? הוא ימשיך להיות בודד. הוא ימשיך להיות בודד. אר מאה אר דה בסט. אבא קריר, כשאתה בתחתונים אתה הופך לאבא חמים, ועומר היא המלך. לא, אני לא הופך לאבא חמים. תודה. אלעד הראל, לפעמים... מה השעה? וואי, כבר 10 דקות. אלעד הראל, לפעמים כשאני מנסה למצוץ לעצמי ואני לא מצליח, אני ממש קורע את הגב, ואז אני מצליח. אני צב נינג'ה. כל הכבוד לך, אני לא, לא, צו לא יכול, צו זה לא חיה גמישה במיוחד. אתה יודע, ראיתי פעם סרטון, מישהו נגע לצו בזין עם הקל, והוא עשה לו ככה, ואז יצא שפיך. זה הפורנו שלך, הלאה, כן. זה היה בפייסבוק. הלאה. לא חיפשתי צו גומר. אם אני הייתי רואה את זה בפייסבוק, הייתי מדווח על זה, וגם עליך אני הולך לדווח. רותם גשי, אבא קריר, מה הקטע שלך? ועומר, האם אדם שנולד עם ביצה אחת, זה נורמלי. תגדיר, זה לא נורמלי, אבל זה אפשר להסתדר עם זה. איך שנולדת זה בסדר. אחת, הוא לא אמר שזהו. שלוש, חמש. בכלליות. בסדר. אתה מוציא אותו מהארון של הביצה אחת. לא, די, די, נו, אבא. אתה משווה אותו להיטלר. כי להיטלר הייתה ביצה אחת. הלאה, הלאה, הלאה. דודית. מתי שניכם תעשו סקס מול המסך? אף פעם. או שאני אהיה ממש חסר לי כסף. סופי סטאר, למה כשאני עושה סקס בקוס, למשל, יוצא לפעמים סוג של פלוצים? מה זה? כי זה לא נעים בזמן הסקס, ואיך אפשר למנוע את זה? רגע, יוצא לי, אתה מתכוון ב... לא, זה בת, זה בת. מתוך... או שזה בן שעושה עם קוס אחר. זה קורה לפעמים העניין הזה עם האוויר. אתה מפמפם, אז נכנס אוויר, ואז האוויר יוצא כזה ועושה כזה... אולי, אולי ככה... זה לא פלוץ, זה אוויר שיוצא. לא, זה קורה דווקא, אתה יודע מתי זה קורה? עם הבטן, בטן לבטן ומזיעים ככה, אז איך שהוא יוצא... זה עושה פס... כן, כן. זה קורה, זה קורה. זה בסדר, זה בסדר. לא, אבל הוא מדבר על פלוצים מהכוס, אני גם נתקלתי בזה. כן, אני גם עשיתי משגלים עם כוסים. לא נכון, לא עשית בחיים. עשיתי. ולפעמים זה עושה פלוצים, אבל זה לא מסריך, כי זה אוויר... הלאה. פשוט שנכנס בפימפום. הלאה. דובי אנד פיל, אם אני עושה שלישייה עם גבר ואישה, אני הומו או סטרייט? תלוי אם אתה נוגע בגבר ונהנה מזה, אז אתה הומו. אם אתה נזהר מהגבר לא לגעת בו, אז אתה סטרייט. אני אומר שזה לא עניין ששחור ולבן, כאילו יש... אתה יכול להימשך בשני המילים, לא באותה? יכול להיות שלישייה עם אתיופי ואשכנזי. התחלנו עם הגזענות, יופי, בטח שהתחלנו. ואז כאילו עניין של שחור ולבן. שלא נתחיל עם הגזענות. טוב, הומו ספיאנס שואל, להפיל את התינוק או לא? בשום פנים ואופן לא להפיל על הרצפה שום תינוק. תתמוך טוב בראש ככה. כן. צריך להחזיק תינוק. זה לא חוקי. הנה, אלון בן חנן, עוד חפירות, אז כבר מקודם ענינו על זה. תקצרו, תהיו... ניב אסרף. אבא ועומר היקרים, אם אני רואה אישה בהיריון, איך אני יכול להבדיל בין היריון שהשפיכו לה במנוש, או שתרמו לזרע? זה לא עניינך, זה עניין פרטי שלה. סך הכל, מה ההבדל? ההבדל הוא בזרנוק. אם היא נכנסה להיריון עם זרנוק של גבר, או עם זרנוק של מנתח, שיזריק לה זרנוק קטן כזה, צינור. מה זה זרנוק? זה צינור. אבל יש זרנוק, ויש... זרנוק! חומי! פאן סרווייב, שאלה לסרטון הבא. למה כשאני קם התחתון שלי עם קצת זרע? כי אתה לובש תחתון. אם לא תלבש תחתון, אז... סדין נהיה עם זה. כן, אתה יודע, זה פתרון טכנית מצוין. הלאה, כן. יוסי אסרף, חה, אבא קריר, אתה הבן אדם הכי מצחיק בעולם, באחריות. רק תשתדל לשמור על שפה נקייה, בני נוער צופים בסרטונים האלה. אני אומר לו כל הזמן. והשפה שלך לא חינוכית, תלמד קצת מעומר. תודה. לקחתי לתשומת לבי, יוסי אסרף. כל הזמן אני אומר לו. הלאה. אבא קריר היקר. רגע, אילם פניאל קוק. קרוט קיל פי-וי-פי. אבא קריר היקר, למה אתה כל כך גס ופשוט אומר הכל במקום? כי הוא בן אדם לא מחונך. הרי עומר צנוע ומדבר יפה. ואי אימא, אימא שלך צופה? אי, מה נשמע? אימא של אילם. הוא פשוט בן אדם... אין לו אלוהין הבן אדם הזה. אופק סיור. כן. מאיפה התפתח הסקס ואיך גילו וידעו איך לעשות ומה? מי המציא את הסקס? נראה לי האדם הקדמון יום אחד נהיה לו זקפה והוא ראה את האדמה הקדמונה מתכופפת ואז הוא אמר האדמה הקדמונה? אשתו כאילו
לא משנה, מיכל אלתר, כן. אבא קריר ועומר היקרים. היי. חבר שלי ואני שכבנו הפעם הראשונה, ובמקום דם יצא חומר ירוק זרחני. אז הוא קרא לי מגילה, התחיל להרביץ לי וזרק אותי. מה אני עושה? החומר ירוק זרחני זה מה שהיה עם צבי הנינג'ה, לא? זה מה שהפך אותם ל... כן, אבל זה יצא במשגל, מן אפות. טוב, מיכל, זה... אני מקווה שאת צוחקת, ואם לא, אז הייתי ניגש בהחלט לרופא ובודק את זה. מבחינה, איך למצוא בן זוג את חדש? את גרה בדימונה אולי? יכול להיות שזה קשור? לא, היא גרה בחולון, אני מכיר אותה. אה, אוקיי, הלאה. היי, מיכל. היי. דיבי גיימינג. עומר והאידיוט שלידו, אני לא עונה. לא, לא עונה על השאלה, לא רוצה, נעלבתי. למה? כי אמרו לך את האמת בפרצוף? טוב, אתמול, הנה, עומר והאידיוט שלידו שלום. אתמול בלילה עשיתי סקס עם קישו. האם כדאי לי לקחת גלולת היום שאחרי? אני לא רוצה שיוולד לי חצי ילד, חצי קישו. עדיף שלא תענה באמת, הלאה. ואני האידיוט. מי עושה סקס עם קישו? כן. כמה זמן זה כבר? וואה, רגע. וואי, 16 דקות. וואה. רוצה לעשות חלק ג'? נראה לך שנעשה חלק ג' גם היום? בעוד שאלה אחת וגמרנו, יאללה. טוב, זה טיפשי, זה... מגוחך. זה כבר שאלה שאלה. זה מגעיל. מה זה מגעיל? מגעיל זה כמוך, הלאה. רגע. שור מור. יש עוד מור! יו, זה... יש פה חומר לארבע שאלות. למה אתם שואלים כל כך הרבה שאלות? הנה, שירה ארבל, סקס יחב לי בפעם הראשונה מאוד, או שזה כאב מענג? תלוי. זה שונה אצל כל אחד. תלוי בזרנוק של הגבר. די. זה חשוב שתרגישי נוח, שתהיה מישהו שאת מרגישה נוח איתו, שמכבד אותך, שיהיה לך, יהיה ביניכם תקשורת, שידע להפסיק שאת אומרת אם צריך, אם... זה באמת ככה. ו... רושמת עומר בוגר ואתה ילדותי, אוהבת נכון. את שניכם. אוקיי. טוב. דוד, טוב. דוד. זה שאלה אחרונה? שאלה אחרונה. שאלה אחרונה. שתי שאלות. עומר, למה בפאות בצדדים אין לך הרבה זקן? אתה מוריד שם או שזה ככה טבעי? אני משתדל, אני לא מגלח כל יום, אני ככה, אני אוהב שזה ככה מחוספס, אז לא, לפעמים... זייפן, זייפן. לא, אני אוהב ככה פרוע כזה. אבא קריר, למה יש לך רק שפם, אבל בפאות ובלמטה אין חזיפים? איך אתה יודע מה יש לי בלמטה? בלמטה אין לך חזיפים בכלל. יש לי פה, היום התגלחתי, אז אין, אבל פה יש לי שערה מטוטלת שאני תולה עטב ואז הוא מטלטל. כן, הוא אוהב עטבים למקרה שלא שמתם לב. טוב. רגע, אולי מישהו רצה לשאול שאלה רצינית ובגלל השטויות של האחרים... אתה חושב שנתחיל לעשות את הפינה הזאת לרצינית? מלפפון ים, לאבא קריר ועומר שלום רב. יש לי מספר שאלות לשאול אתכם. האם כבר חרבנתם את היטריות ורוטב הקישויים שאכלתם לפני שבועיים? איך הייתה יציאה? כמה עיקולים אחר הזה עבר? לא שואלים כאלה דברים, זו שאלה אישית. לך תזכור, זה היה לפני שבועיים. חן בי 11, שתי שאלות. עם איזה קרם אתם מציעים לעונן? וזלין נחמד אולי. הוא מומחה לדברים האלה. אם אני רוצה לזהן את הכלב שלי, יכול להיות לי מחלות? כן. כן. נשים קונדום. זה גם נגד התורה. הלאה. טוב, נסיים? לא נעים לי, אבל יש מלא שאלות. אתם תצטרכו לשאול גם לפעם הבאה, כי תשמעו, אי אפשר לענות על הכל. אז אנחנו מסתערים על... פעם הבאה אני אעבור על זה ואמחוק את השאלות המטופשות. נכון. אז תשאלו... יש פה שאלינו היום על שאלה לא מטופשת, תגיד לי. כן, מישהי שאלה אם היא חב לה בפעם הראשונה. כן, אבל היא ציפתה לתשובה מטומטמת, כי זה כל מי ש... לא נכון. זה... נראה לך שמישהו באמת חושב שיצא לך... הנה שאלה רצינית. King of Time 2013, איך להימנע ממחלות מין? הרי קונדום לא מגן כשמתנשקים או כשהגבר יורד לאישה. עומר, בבקשה, תמשיך לעשות סרטונים עם נועם. לצערי אני אמשיך, כן. יש, יש! צפיות, מלא צפיות! אוי, יא, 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 תקשיב לי. תקשיב לי טוב. אתה חשוב מאוד שתשמשו באמצעי מניעה.
חשוב מאוד ש... אבל קונדום לא מגן כשמתנשקים, או כשהגבר יורד לאישה. אז שישים קונדום על הלשון, מה נראה לך? אתה צריך לבחור את בת הזוג טוב, כאילו. אגב, כשאתה מבצע מין אוראלי על בת זוגתך ואתה לא בטוח, אז אפשר... אבל יש לך שערות בכף היד. סתום את הפה רגע, אפשר. כל העיראקים ככה, או שאתה גם בעיראק אתה נחשב לאיזה תקלה. ניילון נצמד, ואז אתה מבצע עליה מין אוראלי. טוב, זהו. עכשיו, לשאלות שאתם רוצים שנענה, תשאלו בתגובות לסרטון הזה. נכון. זה 3B. ואנחנו מתנצלים, לא, אי אפשר לענות על כולם. תראה איזה ארוך זה, מה זה? זה 20 דקות? אני לא מאמין, זה 20 דקות. ואולי, ודה, אני מחבא את זה. יאללה, תחבא.